יותר, אז אני הולכת לקנות איזה 3, 2, 1. קניתי את זה דרך התרחצות. זה סקין די יפה. סקין מאוד יפה. יש לנו 10 סטארדרופס. בואו נראה מה יצא. נדיר במיוחד. מיתיק. בואו נראה מה יש לנו. סיכה לביט 8. עוד נדיר במיוחד. נדיר. אפיק. נדיר. נראה לי יש לי את איזה 2 אחרונים. אוקיי. זהו. נראה לי. וסופר טעינה חברים. בואו נפתח. אני מקווה שיהיה לנו סופר טעינה. או תן לי מושג למי אני רוצה סופר טעינה. נראה לי